מצטרפת אלינו עכשיו עודל פינטו, תושבת אשקלון. בוקר טוב, עודל. בוקר טוב. אז את מתעוררת, אני מניחה, סמוך לשעה 2, ומה קורה, ממה את מתעוררת? מבום? ככה, אני בעצם מתעוררת, כי שמעתי בום. זה היה כל כך עוצמתי, שהבנתי שמשהו לא בסדר, הבנתי שזה לא רם ולא... לא שום דבר אחר, קמתי למרפסת, התחלתי להסתכל בטלפון אם יש איזה שהם התראות או משהו בסגנון, לא היה שום דבר, יצאתי למרפסת ואז היה בום נוסף, הבן שלי כבר הספיק להתעורר ולזכות בבעלה, היה בום נוסף שבעצם הביא איתו ממש אור צהוב בשמיים, הבנתי שמדובר פה באמת במשהו מעבר לחורף, שוב, נכנסתי לפייסבוק, התחלתי לחפש משהו, התראות. זהו, כמה זה מבהיל, כי אנחנו יודעים שלא היו אזעקות בפעם השנייה, וגם באשקלון בכלל לא היו אזעקות, אתם רק חוויתם את הפיצוץ. לא היה, זה היה מבהיל ברמות שלא ניתן לתאר. אני לא יכלתי לחזור לישון, רעדתי מפחד, אחר כך כל ברק, את יודעת, העביר בי צמור מורות, זה היה... מפחיד, ממש, זה היה, הבניין שלי רעד, הבית, החלונות, הכל פשוט רעד, זה היה נוראי. אני רואה שאת עכשיו באוטו כבר עם הבן שלך, מנסים לחזור הבוקר הזה לשגרה, למרות הזיכרונות מהלילה ולמרות מה שידעתם בסבבים הקודמים? אנחנו מנסים עד כמה שאפשר, תראי, אנחנו חיים פה במציאות שהיא לא נעימה ולא כיפית, ואני כל פעם צריכה להסביר לבן שלי שבסך הכל הכל יהיה בסדר, ולא יקרה כלום, וכשהוא בממד הוא מוגן, וזו מציאות עגומה שאנחנו צריכים להתעורר אליה. כמובן, הפחד הזה שכל היום הזה ייסע איתו, שאולי הם שוב יתחילו בצהריים, ושוב יתרחש משהו. זהו, אמרת שהבן שלך התעורר גם הוא בבהלה עוד לפנייך. קצת חשש הבוקר להתנהל כרגיל, או שילדים שוכחים יותר מהם? הוא, את האמת, פחות שוכח. הוא שואל כל הזמן... אם יהיה היום, אם זה בסדר ללכת לגן, אם זה אפשרי, ואם יהיה בגן, כל מיני שאלות כאלה. ופשוט אני מסבירה בצורה הכי עדינה, ומנסה לשדר לו ולתת לו את הביטחון בצורה הכי טובה שיש, עד כמה שאפשר. עד כמה שאפשר. טוב, עודל פינטו, נקווה שהיום הזה יעבור יותר בשקט מהלילה. מהלילה שעבר עליכם, תודה רבה.